אנשים הקרובות, שוב פעם אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון מאוד מאוד מבוקש, שזה בעצם מה בגלקסי שלי, כן. אז יש לי בעצם את את הגלקסי S5, כן, שהוא בעצם בצבע, אני כבר אראה לכם, צבע לבן. אני מאוד אוהבת אותו, יש לי מגן מזכוכית, אז אם אתם חושבים שזה נשבר, זה לא. זה המגן שלי, זה בעצם נצנצים, זה מגן מים כזה, מפלסטיק. נצנצים עם כוכבים, וזה, תראו, זה כזה ממש יפה ומגניב. חברה שלי קנתה לי את זה. וכן, אז אם אתם רוצים לדעת מה יש לי בגלקסי, תמשיכו לצפות. אוקיי, אז כרגע אין לי סיסמה לפלאפון שלי, פשוט אפשר ישר להיכנס אליו. אם מישהו לוקח לי את הפלאפון אז באסה לי, אבל אני פשוט אוהבת להיכנס אליו בלי בעיות ובלי כל מיני סיסמאות מיותרות. אז כן, התמונה הזאת, חתכתי אותה, זה מהאינסטגרם של היוטיוברית My Life as Eva, מי שמכיר או לא מכיר, היא מחול. והרקע הוא מהאינסטגרם של לורד DIY, שגם היא יוטיוברית מחול. אז בואו נתחיל. יש לי פה פייסבוק, יש לי פה Save Power, שזה לפלאפון, לסוללה. יש לי פה חנות פליי, שבעצם מורידים אפליקציות. יש לי פה את הגלריית תמונות שלי. יש לי פה את הסנאפצ'אט, פה מצלמה, את השעון מעורר שאני משתמשת בו הרבה בבקרים של הצבא. ו-0404 זה בעצם חדשות. יש לי את וואלה ניו שאני משתמשת בעיקר בדואר שלי, אינסטגרם, ואת הפלשלייט שבעצם משתמשת באור הרבה, יוטיוב כמובן, איך לא, תזכיר שאני תמיד משתמשת בפתקים, ומוזיקה, שאני חולת מוזיקה כמו כל בן אדם נורמלי, והפייג'ז מנג'ר של הדף עמוד בפייסבוק שלי, של הלייקים, שמי שלא עשה לייק זה מיכל אם, הדף הרשמי. ופה בעצם זה העיצוב תמונות. אז אני משתמשת באינסטאבוקס, שבעצם זה נראה ככה. בזה אני משתמשת בעיקר כדי להכניס תמונות גדולות שיתאימו לאינסטגרם בעצם. אז נגיד סתם ניקח את התמונה הזאתי, ואם אני נגיד רוצה שהיא תתאים לי באינסטגרם, אז ככה אני בעצם עושה. אפשר לעשות איתה כל מיני דברים, גם לעשות פילטר ורקע ובלה בלה בלה. כן, זה בעיקר מה שאני משתמשת. ופה קוראים לזה קמיו, נראה לי. בעצם פה אני אוהבת לערוך את התמונות טאמבנייל שלי ביוטיוב. אז בעצם אני סתם בוחרת תמונה, בוא נבחר, נגיד ניקח את התמונה הזאת שלי מהצבא עם חברות, ובעצם אני רוצה לשים איזשהו אימוג'י או איזשהו סתם תמונה קטנה, אז בעצם כאן אני בעצם שמה את כל מה שאני רוצה. כן, אז אפליקציה מאוד מגניבה, אני חורשת עליה. ו פה הקמרה 360, יש לה איכות ממש טובה, מה זה? אוקיי, סקיפ. אז כן, אוקיי, ופה אני בעצם יכולה לעשות, אני בדרך כלל עושה פה סלפי, הנה אני, כמו שאתם רואים. אז יש פה כל מיני פילטרים שאני אוהבת לצלם איתם, כן, וככה וכולי וכולי. והאפליקציה הבאה זה בעצם פוטו קולאז' ופוטו גריד. בפוטו גריד בעצם אני כותבת בדרך כלל הכתוביות שלי בטאמבנייל ביוטיוב. אז כן, אני לא צריכה להסביר יותר מדי, אני פשוט אוהבת את הכתוביות שלהם. ובפוטו קולאז' כמובן עושים גם קולאז', שזה בעצם, אתם כבר תראו. אז כן, להשתמש בכל מיני ככה חלקים כאלה של לשלב תמונות. ופה למטה יש לי טלפון, הודעות, דפדפן ויישומים. ואם ניכנס ליישומים, נראה פה צור הודעה, שזה הודעות, אס-אמסים,
טלפון, אנשי קשר, הודעות, דפדפן שזה אינטרנט, גלרת, תמונות, מצלמה, מוזיקה, כל מה שמופיע בערך בעמוד הראשי. וידאו, שעון, זה בעצם סרטי וידאו שיש לי בפלאפון. לוח שנה, דואר, אלקטרוני, הגדרות. בעמוד הבא יש לי מחשבון שאני לפעמים משתמשת. התזכיר, רשם כל הקבצים שלי, גלקסי אפס, כל האפליקציות של הגלקסי שלי, S-Voice, גוגל, כרום. פה יש לי את הג'ימייל, שזה בעצם האימייל שלי בג'ימייל, כן. גוגל פלוס, מפות, דרייב, שזה לתמונות בדרך כלל, מראה, כי לפעמים אין לי מראה, אז אני משתמשת בזה. קמרה 360, אינסטאבוקס, והמסנג'ר שלי, שזה דרך הפייסבוק. והבא בתור זה גוגל, חיפוש קולי, חנות פליי, הגדרות גוגל, דרופבוקס, פיל סמארט רמוט, שזה בעצם שלט למזגן, זה מאוד חכם, וזה הוואטסאפ כמובן, איך לא, אינסטגרם, טרנסלייט, גוגל טרנסלייט, שאני ממש אוהבת להשתמש בו לתרגם בכל מיני שפות בעצם, ויש לי פה את הפלשלייט, גם פה יש לי פה את האלארם קלוק אקסטרים פרי, אוקיי, שעון מעורר, את הוואלה VOD, את הווייז שאני לפעמים משתמשת בו עם חברים שהם נוהגים כי לי אין רישיון נהיגה, את השזם, אם אני רוצה למצוא שיר ואני לא מזהה אותו אז הוא ישר אומר לי מה השם שלו, את הבטרי דוקטור, סופר פארם, אפליקציה שלהם, את ה-99 דייז, שזה בעצם ספירה לאחור בשורת מצב, אני אוהבת להשתמש בזה כדי לספור כל מיני ימים לאחור של איזשהו אירועים שאני מתרגשת לקראתם, ומים, שבעצם אני שמה פה תמונה ורושמת איזשהו משהו מצחיק וזה נראה כמו מים. בעמודה הבאה יש לי את הקמיו, פייסבוק, אופסי, דופסי, את הדאונלוד פרי מיוזיק, שפה אני בעצם מורידה שירים, את אפליקציית פזם, שזה בעצם לחיילים, אתם יכולים לראות פה כמה זמן נשאר לי בערך, כן, 3 שנים אני עושה, נשאר לי עוד 243. כמובן אני מצלמת את הסרטון הזה בתאריך ה-13 בנובמבר, אין לי מושג מתי זה יעלה, אוקיי, יש לי פה מזג אוויר, XL, רינגטון מייקר, שאפשר להכין רינגטונים מכל מיני שירים, סנאפצ'אט, שכמובן אם לא הוספתם אותי, תוסיפו, טרו קולר, שבעצם אפשר לדעת, לזהות מי יתקשר אליך, מוביט, לאוטובוסים וכולי, פייג'ס מנג'ר, וואלה ניו אס הי הלת, שזה בעצם אם אני רצה לדעת כמה אני רצה וכל מיני שטויות כאלה, יוטיוב, פוטו קולאז' סטודיו, שזה בעצם לכאלה שעושים סרטונים ביוטיוב, יש לנו פה את כל המידע על כמה צפיות וכולי וכולי, פוטו גריד 0404 הדסאפ, שזה משחק שעדיין לא שיחקתי בו אבל נראה לי אני אשחק בו, רכבת ישראל כדי לדעת מתי יש רכבות, ורטריקה, שזה למה לא הוספתי את זה לעיצוב תמונות שלי, גם בזה אני משתמשת הרבה, הנה כמו שאתם רואים, כן מגניב, אז כן אני מיד אוסיף את זה. אוקיי, ופה יש לי רינגטונים של אודיקו, שבעצם זה רינגטונים מוכנים, ויש לי פה את הלוח שנה שלי של המחזור כדי לדעת מתי יש מחזור לבנות שבינינו, ויש לי פה ספיד טריוויה שזה יכול מאוד מאוד לעזור לכם, זה בעצם אפליקציה עם מלא מלא שאלות, וכן זה על זמן או לא על זמן, באיזה תוכנית ילדים יש דמות בשם גרגמל הדרדסים, יפה, בקיצור כן זה מאוד מגניב, ותמיד שמשעמם לי אני משחקת בזה,
יש לי פה את המורפיקס, כי גם במורפיקס אני אוהבת לתרגם מעברית לאנגלית, אנא ערף. ויש לי פה את התמונות, שזה בתוך הפלאפון, כן. וזהו, כן, אני רואה שזה הכל. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!